היה פה איזה ילד שהציב לנו נורא, כמו משום מקום, בגלל יצרה. תסתכלו עלינו בעוד אין ניסים, וככה תגלו שלפעמים קוראים ניסים. אז אמרנו ועלינו, כמו איזה לק עיתונים. אנחנו לא שניצלונים, לכן אנחנו לא עונים, כי לנו לק עיתונים. Baka yan, baka. Don't say that little. Don't say that little kasi nagpinigilin ka na. Nagsatanong siya masita po ko, kahit nasa לחזור על זאת אחור. אז אמרנו ועלינו, כמו איזה להק גריפונים. אנחנו לא שניצלונים, לכן אנחנו לא עונים, כי אנו להק גריפונים. אם אתה רוצה ללעוג לדחוק אותך פה, ואם לא בא לך עוד, סימן שאתה קטנות, ואם אתה בריון, זה אומר שאין חוד, ואם אתה בטריק, נו, לא יפה. אז אמרנו ועלינו, פה איזה להק גריפונים. אנחנו לא שניצלונים, לכן אנחנו לא עונים, כי אנו להק גריפונים. להק גריפונים. היה פה איזה ילד